עמרי בן ארוש, בן 27, מגן שמאלי ובלם, מספר 23. דברים שלא יודעים עליי, אוהב מאוד להיות בבית, אני מצייר מדי פעם, למדתי קצת אפילו לקעקע. ההרגשה ללבוש ירוק די חדשה לי, הייתי צריך להגיע, לפני שעברתי למכבי תל אביב, הייתי צריך להגיע לכאן. לא יצא כך או אחרת, לא משנה, אבל בסופו של דבר אמרו לי הרבה פעמים שמה שצריך לקרות יקרה, אז עכשיו אני כאן ואני שמח. התרשמות שלי מהמועדון מצוינת עד כה. תנאים מצוינים, שחקנים, אנשים באמת מקצועיים מאוד. מקווה שאנחנו גם נתרגם את זה. הציפיות שלי העונה בפן האישי בעיקר זה כמובן לעזור כמה שיותר למכבי חיפה, לשחק כמה שיותר, להביא אותנו לאירופה כמובן. קבוצתי שוב, כן, אירופה, כמה שיותר גבוה בצמרת, להחזיר אותה לימים הגדולים באמת. משתדל להישאר כמה שיותר רגוע, משתדל להתרכז כמה שיותר במשחק, לחשוב חיובי. לרוב, כניסה ראשונה שלי למגרש אחרי החימומים, ממש לקראת שתי השורות, אני דורך 3 פעמים לפני הקו, ואז נכנס ברגל ימין למגרש. ממה שראיתי כמובן מבחוץ, שזה בצד של היריבים עד כה של מכבי חיפה, קהל ענק, קהל מאוד תומך, ואני כבר מתרגש להתחיל את העונה ולראות את זה מהצד שלי.